כשנכנסתי לסוויטת הצימר בגג מלון הברון, ידעתי שזה הולך להיות ערב בלתי נשכח. בחצר הענקית חיכתה לנו פינת ישיבה מושלמת למסיבת יום ההולדת שתכננתי לבן זוג שלי. פינת ישיבה מרשימה, מלאה באלכוהול וחטיפים מושקעים, הוזמנו בקלות דרך הרום סרוויס של המלון, ורמקול ענקי ואדיר שסגר לנו את הפינה. המיטה הזוגית הגדולה הייתה מפנקת ונוחה במיוחד, ובחוץ יש גם מקלחת פתוחה שמתאימה בדיוק ליום שמשי. בחדר חיכתה לנו טלוויזיה ענקית עם אינטרנט לכל מה שצריך. ג'קוזי מפנק לשניים, ומקלחת ושירותים מרווחים ברמה של ספא, נקיים, מעוצבים ופשוט מושלמים. וכמובן, עמדת קפה מאובזרת עם כל מה שצריך. והמחיר רק 900 שקלים ביחידה פרטית ונפרדת על הגג.